הרבה, לאחרונה יש לי הרבה מחשבות על המונח הזה, שקצת הפך להיות פחות מרכזי. המונח הזה של מורים. מורים. ואני לא מתכוון על זה שמעמד המורה בישראל, אני מתכוון לכך שהמילה מורה היא נמצאת היום מתחת למילה מחנך. כל הכבוד והיוקרה יש למחנך, והוא רק מורה. ויש לזה גם תוכן, כי אנחנו הפכנו את החינוך למשהו שהוא חנוך לנער על פי דרכו. זאת אומרת, לפי התפיסה הזאת, המורה או המחנך צריך בעיקר לא להפריע, כמו איזה קואוצ'ר, זאת אומרת, תן לו. והמחנך צריך לחנך את הנער ולהעמיד אותו על פי תכונותיו, על פי כישרונו, ולכל מסלול שרוצה ללכת, הוא צריך ללכת. והמילה מורה הפכה להיות מילה כזאת בסדר, יש, קוראים, אבל זה מקום שני, כי זה יותר מדי, אנחנו לא מורים לילד. אנחנו שואלים אותו, לאן אתה רוצה ללכת? אנחנו לא מורים לו על כיוון. שואלים אותו, לאן אתה רוצה ללכת? הוא אומר, אני רוצה ללכת לשם. אתה אומר לו, בוא, אני כמחנך אסייע לך. זה תפיסת עולם. זה כמו שאתה רוכב על אופניים, ואתה מלמד ילד לרכב על אופניים, אתה אומר לו, תקשיב, סע, אני רק דואג לשיווי משקל. זה מה שהפך להיות, אני אומר את זה כמובן בקצרה, אבל זה עולמות שלמים. אני רוצה לומר לכם, שלאור הכמעט שנתיים האחרונות, הבלבול, המבוכה, הכאב, המחלוקות, החטופים, כל הרשימה הזאת בעיניי, כמי שפעם היה מורה, ונפל לו עלינו לתיאטרון, אני חושב שצריך, לפחות לשנים הקרובות, להחזיר את המשמעות שיצוקה במילה מורה או מורה. וכן, לא רק לסייע לו לא ליפול מהאופניים, אלא להרכיב אותו, ולקחת יד ביד, ולהוליך לאיזשהו מקום, כי המבוכה היא קשה, קשה. ואנחנו לא יכולים לסמוך גם לא על עצמנו, האמת, שאם ניתן לזרום, איזה מילה שהפכה להיות בחינוך, אנחנו לא בטוחים שנגיע למקום נכון. אני רוצה לדבר על הכאב מהזווית האישית שלנו. כשפרצה המלחמה, 6 מהילדים שלי התגייסו. כשנפתח התמרון, כמו שקוראים לזה, 4 מהבנים שלי, 3 בנים וחתן שהוא כבן, היו בעזה, לחמו בעזה. וכמוכם היינו חרדים מאוד, דואגים מאוד. ובאותו יום שני, י"ג טבת, 25 לדצמבר 2023, יצא שרק אשתי ואני היינו בבית. 4 לוחמים היו בעזה, עוד 2 בזרועות הביטחון. הרוב נשואים, אז הם בבתיהם. בת שהייתה בשליחות בקליבלנד, בארצות הברית, בת שירות לאומי, ועוד בת בפנימייה. כן? כשאני מדבר עם אנשים לא דתיים, אני אומר בפנימייה, אז הם אומרים, כן, 9 ילדים,
סביר שאחד בפנימייה, נכון. אני צריך להסביר, אבל לכם אני אומר בקצרה, היא הייתה בכפר פינס, שזה בהחלט מקום של פנימייה. והיינו לבד בבית, ואשתי חזרה מהעבודה, בערך ב3, היא גננת, ולא ידענו, וישבנו לאכול צהריים, ולא ידענו שהבן המתוק שלנו, יונתן, כבר מת 2.5 שעות. הוא נהרג ב-11:30 בערך, פגע בו הכדור, 12:30 קבעו לו מוות, ואנחנו נפגשנו ואכלנו, אפשר לומר, סעודה אחרונה, נורמלית. דואגים, אבל לא משתפים אחד את השני שאנחנו דואגים, כי זה לחלשים, נכון? בשעה 5, שני צוותים שהותרו לפרסום, 5 אחרי הצהריים, שני צוותים שהותרו לפרסום, יצאו להודיע את ההודעה הקשה הזאת. צוות אחד לבית אל, שם אנחנו גרים, צוות שני לטפחות, שם אשתו של יונתן, עם הילד שלהם, והיא הייתה אז בהיריון, נמצאת אצל ההורים שלה ביישוב טפחות, שליד כרמיאל, פחות או יותר. הם מתאמים זמנים ודופקים על הדלת. כלתי פותחת להם מיד, ותוך דקות ספורות כל היישוב יודע שיונתן, החמוד הזה, עם המראה הייחודי של הפאות והזקן, נהרג. אנחנו לא פתחנו לא בגלל שלא רצינו, אבל לא פתחנו כי לא שמענו. אשתי ישנה עמוק את שנת המורים והגננות, ואני נמצא בחדר עבודה שהוא עליית גג שלא שומעים ממנו שום דבר. זה חדר שאתה מתקין, אם אתה מתכנן שיהיה לך 9 ילדים, כן? אז אתה מתקין כזה חדר שבו לא שומעים שום דבר. לא מריבות, לא צעקות, לא אבא, וגם לא דפיקות בדלת. והם דופקים על הדלת חזק, ואנחנו לא פותחים. והם דופקים יותר חזק, ואנחנו לא פותחים. והם מתקשרים למפקדים שלהם, ואומרים להם, הם לא פותחים, מה קורה? אז המפקדים שלהם שואלים, יש אור בבית? כן. יש רכב ליד הבית? כן. מוודאים עם המשטרה, זה אכן הרכב של המשפחה. הם אומרים לכלתי, תקשיבי, סליחה, אבל מבעד לדמעות, את יכולה להגיד לנו איפה ההורים של יונתן? זאת אומרת, אני לא יודעת, אני חושבת שהם בבית. אז הם אומרים לה, הם לא בבית. איפה הם? אולי את יודעת. אמרה, אני לא יודעת, תדפקו חזק. זה מה שהם עושים. וכשאנחנו לא פותחים, הם שולחים אדם מהצוות שלהם, לא על מדים, בבגדים אזרחיים לתיאטרון שלנו, שלי, שנמצא בגן הפעמון, והוא נכנס לשם ואומר, שלום, אני רוצה לקנות מנוי. אומרים לו, בבקשה. הוא אומר, תגידו, אבל שמעתי שיש כאן חגי אחד, אני רוצה לקנות ממנו. אז הם אמרו, אבל הוא לא כאן. איפה הוא? תקראו לו, אני מוכן לחכות. אז הם אמרו, אנחנו לא יודעים. אז הוא הולך בלי לקנות מנוי, והם ממשיכים לדפוק ולהסתתר. לדפוק ולהסתתר, כי אנחנו גרים במסלול ההיקפי, ואנשים כבר יוצאים לריצת היום שלהם. חברה של אשתי מתקשרת אליה, כי היא רואה אנשים לובשי מדים ליד הפתח, אבל אשתי עם טלפון שקט לא עונה. כך עוברות 3 שעות. באו ב5, וב8 אשתי ואני הולכים לראות חדשות כדי לדעת
מה מצב הילדים. אם אתם זוכרים, אז היה אסור להכניס טלפונים לעזה, והיינו מתעדכנים על מצב הילדים לפי מה שאמרו בחדשות, המשפט הפותח. אם היו אומרים, אם החדשות היו נפתחות בקרבות עזים בעזה, ידענו שמישהו נהרג, והיינו בחרדת אימים. ואם זה נפתח בנושאים אחרים, אז ידענו שעברנו עוד יום. וכשפתחנו את הטלוויזיה, אני זוכר שהמגישה אמרה שיש מתח רב בין גלנט לביבי, קרבות עזים מהסוג השני, ואני זוכר שאני נושם לרווחה, ואני אומר, ברוך השם, עוד יום, הילדים שלי בסדר. בשעה 8:15, אשתי ירדה להכין משהו במטבח, אני שומע צעקה. חגי, יש חיילים בדלת. היא לא פתחה, לא היינו פותחים, היא הסתכלה דרך החור ההצצה, ואני שומע יש חיילים בדלת, ואני צועק לה, איזה חיילים? מה חיילים? ואני רץ לדלת, ואני פותח אותה, ואני רואה את הסיוט. הסיוט נמצא אצלי בדלת. 3 קצינים, 2 גברים ואישה, עומדים בחוץ עם פנים עצובות. וכיוון שהפתעתי אותם בפתיחת הדלת, כי הם היו בטוחים שאנחנו לא בבית, אז הם לא אמרו את הטקסט הרגיל שלהם, והייתה איזו שנייה של שקט. בשנייה הזאת, אלה התמונות שאני רואה. אלה 4 הילדים שלי שלחמו באותו זמן בעזה. יונתן נמצא בצד שמאל למעלה. החתן שלי נמצא למטה. ואני אומר להם, אני פותח. ואני אומר להם, מי מ4 נהרג? והם שותקים שנייה, כי זו גם הייתה שאלה מפתיעה. ואז הם אומרים לי צמד מילים, יונתן נהרג. זה רגע שכל החיים שלך נמחקים. אין לך עבר, אין לך הווה, אין לך עתיד. אתה לא חושב על העבודה, על המשפחה. פשוט הדמות הזאת של יונתן, שהוא בעצם ממלא את כל הבית. כי כאן הוא גדל, וכאן הוא היה, וזה החדר שלו, וזה התמונות שלו, שלמרות שהוא התחתן, נשארנו. וזאת המיטה שלו. וכל הנוכחות שלו ממלאת את כל הבית. ויונתן אנחנו יודעים, אבל צמודה אליו המילה נהרג. זה פשוט בלתי נתפס. ואשתי ואני צועקים לא, ואני שואל אותם, בדקתם טוב? אולי יש פה טעות? אז הם אומרים לי, חגי, אם הגענו לכאן, אין שום טעות. יונתן, הבן שלך, נהרג. ואנחנו צריכים להודיע ל8 ילדים. אז אלה שהיו בצבא, תודה. אלה שהיו בצבא, בעזה, צה"ל חסך לנו, היינו צריכים להודיע ל2 בנות שלי שבהיריון. נסעתי, אני באופן אישי, נסעתי לעופרה, וחנה אמבולנס מבחוץ, ודפקתי לה על הדלת, והיא לא פתחה, כי בעלה היה בעזה.
והתקשרתי אליה וגייסתי את הכל הכי נורמלי שאני יכול. אמרתי לה, למה את לא פותחת? זה אני, עברתי פה ואני דפקתי. אז היא אומרת, אבא, אתה לא נורמלי. מה אתה דופק לי בדלת? אז אמרתי לה, מתוקה, תצאי, תפתחי. והיא יוצאת עם חיוך רחב. ואני מתחיל לבכות חיוך. אני אומר לה, יונתן, יונתן נהרג. והיינו צריכים להודיע לבת שלי שהייתה בקליבלנד. ואם שמעתם את התאריך הלועזי, זה ה-25 בדצמבר, יום החג שלהם. לא היו טיסות. יונתן נהרג ב-12:30 ביום שני. אנחנו קברנו אותו ביום רביעי. אני רוצה לומר לכם, שאנחנו פשוט היינו יונתן, רק יונתן, בשבעה רק יונתן, וב30 רק יונתן, ובטח בקבורה רק יונתן. אנחנו רק חושבים עליו, רק מדברים עליו. אנשים טובים, ציירים, מציירים את הדמות שלו, בלי לתאם איתנו בכלל, שולחים לנו ואנחנו תולים. אין כמעט חדר, לא אצלנו ולא אצל הילדים הנשואים, ולא בטלפונים, כל הטלפונים, תמונה של יונתן ואלבומים, ונשות המשפחה עושות שרשראות, כולן, עם הפנים שלו חרוטים על השרשרת, ואנחנו מדברים עליו בכל שיחה, בכל תחילת שיחה ובכל סוף שיחה. והכל זה יונתן, ויונתן ויונתן. וכך מגיע 30, וב-30 אני לזכרו התאמצתי מאוד, וסיימתי את ההצגה שהתחלתי לעבוד עליה. ממש יום אחרי ה-7 באוקטובר, הצגה שמדברת על שכול, התמודדות עם שכול, ופחד מדפיקה בדלת. 10 ימים לפני שאמרתי להעלות אותה, יונתן נהרג, ואחרי התלבטות עשיתי אותה ב-30 ליונתן, ומאז עשיתי אותה עוד כמה וכמה פעמים, ובאחת הפעמים האלה קיבלתי שיעור שאני לא חושב שאני אשכח אותו אי פעם. סיימתי את ההצגה וכרגיל ניגשו אליי אנשים. ההצגה מאוד חזקה ומאוד מדברת ועל השכול. ואני בעצמי, אב שקול, מעביר את זה, ויש שם גם את ההקלטה של יונתן כשהוא היה ילד, כל מיני דברים כאלה. ניגשים אליי אנשים, ובין הניגשים אליי ניגשת אחת ממש שטופה בדמעות. והיא אומרת לי, כל כך חבל, כל כך כואב שהוא נהרג. אז אני אומר לה, כי אני לא מכיר אותה, אני אומר לה, הכרת אותו? אז היא אומרת, באופן אישי לא. אבל אין אחד בכרמיאל שלא הכיר אותו. אני אומר לעצמי, כרמיאל? מה? למה? והיא ממשיכה. ובין האנשים שעשו שלף, הוא בלט במיוחד, וכולם אהבו אותו. עכשיו, שלף, למי שלא יודע, ראשי תיבות של שמיניסטים לערי פיתוח, שבהם הורים שמקפידים לשלוח את ילדיהם למוסדות הכי אליטיסטים שיש, ששם הבחירה היא בקפדנות גדולה, ולא מקבלים כל אחד, כמונו, יש לומר, וכמו חלקים מכם, הילדים בסוף י"א מתמרדים ואומרים לא. אנחנו הולכים לפרויקט של בני עקיבא, שמיניסטים לערי פיתוח, אנחנו נלך לתיכון מקיף, רגיל, שיש בו מגוון. אתם תישארו לכם, כן, זה ילדים שמורדים, אתם תישארו לכם בתוך הבית אל שלכם, ואנחנו נצא אל העולם הרחב. ובאמת מתוך 4 בניי,
3 עשו שלף, חוץ מיונתן. אז אני אומר לה, תראי, אבל היא ממשיכה, בבית ספר, כולם דיברו עליו, כולם הכירו אותו, איזה ילד, איזה אישיות, איך הוא בלט, איך מורים אהבו אותו, איך תלמידים אהבו אותו. אמרתי לה, תשמעי, זה לא... והיא ממשיכה, ובבני עקיבא, איזה מדריך מוביל הוא היה. ויונתן היה באריאל, יש לי בן אחר שקוראים לו איתמר, שהוא אכן היה שלף בכרמיאל, ואכן הוא היה שם בבני עקיבא. אז אני אומר לה, תשמעי, זה לא, אבל היא ממשיכה. ואחר כך שמענו שהוא הלך לשריון, ונהיה קצין בשריון, וזה כל כך התאים לו. יונתן היה בכפיר, בחיר, נגב איסט חוד, לא קצין. אז אני אומר לה, אבל תראי, זה... והיא עוברת. וכל כך התאים לו להיות מפקד בצבא ולהשקיע. ואז היא אומרת, לאב שכול, שהוא בערך חודשיים או 3, חודשיים אני חושב, היא אומרת את המשפט, וכל כך חבל שהוא נהרג. ואני, איך אומרים, מאבד את זה. ואני אומר לה, לא! ככה. עכשיו, שתבינו, זה אולם שהרבה אנשים היו ככה בקבוצות, עמדו ודיברו, התרגשות של ההצגה או שמחת הפגישה שלהם חברים, ופתאום, לא! הסתררה שם בבת אחת דממה, ואני אומר לה, הוא לא נהרג! אני אומר לה, הבן שלי יונתן נהרג. את מדברת על איתמר, איתמר לא נהרג, הוא חי. זה לא היה במקום, אבל מה אני אעשה? זה מה שיצא. וכולם שם בדממה, והיא מסמיקה כולה ומתכווצת. כמובן שאלה שהיו איתה באותו, אלה שניגשו עליי, הסתכלו עליה בביקורת כזה, לא עשית תחקיר? והיא אומרת לי, סליחה, אני כל כך מצטערת, סליחה, והולכת. ואיך שהיא הולכת, אני פתאום מבין שהייתי זקוק לזה. ועוברת בי מחשבה עיקשת, למרות שאני מנסה לא לחשוב אותה, שאם חס ושלום, חס וחלילה, היא הייתה צודקת. לא יונתן היה אצלי בראש, אלא, אני אפילו לא רוצה להגיד, אלא הבן השני. כמה הייתי מתגעגע אליו, וכמה הייתי חושב עליו, וכמה הייתי רוצה לחבק אותו. אני אומר לעצמי, וואלה, הוא פה, ואני כל כך תקוע בעין, שלא שכחתי אותו, אבל הוא לא כמו, אני לא מתייחס אליו כמו שאם יונתן פתאום היה נכנס. ופתאום עוברת בי מחשבה, שהתשובה של אלה שבאו אליי, לבשר לי את הבשורה האיומה הזאת, ששאלתי אותם מי מארבעה, והם אמרו לי, יונתן נהרג, אולי אפילו בלי לדעת ובלי להתכוון, הם שלחו לי מסר של רק יונתן נהרג. וששלושת האחרים חיים. והנטייה הטבעית של כל כך הרבה אנשים לשעות בחסר. מישהו סיפר לי שעשו איזה מחקר, איזו תגובה רגשית יותר חזקה? אדם שמוצא 200 שקל ברחוב, או אדם שמאבד 200 שקל? ובלי ספק שרוב האנשים ישמחו, למה לא? גם אם יש להם 200 שקל, ככה בלי סימנים כמובן, בלי שום דבר, כן? מי שמלמד בבא מציע, אז אני מבקש
בלי סימנים. אבל אין מה להשוות אצל רוב רובם של האנשים. את התגובה הרגשית, וההאשמה העצמית, והכעס, שמרגישים כלפי עצמם אם הם מטומטמים שכמוהם, פגרים שכמוהם. ואשתי אמרה לי, שים את זה בארנק, ולא ככה, זה אידיוט אני. אין מה להשוות העוצמה הרגשית. ולא הרבה זמן אחר כך, ביקשו ממני להעביר שיחה, אז כמעט לא העברתי שיחה, אבל זה היה ביישובי העוטף, אני לא זוכר, נדמה לי בנתיבות. כן. או באופקים. והרגשתי צורך, כי בכל זאת הם עברו את זה, אז אני חושב שזה אופקים, נכון? באופקים היה טבח, נכון? זה היה באופקים, ולא יכולתי לסרב, ובאתי, בעוד שלא יכולתי, אתם רואים אותי עכשיו אחרי 1.5 שנה, אני ככה, אז כמעט לא יכולתי להוציא שם מילה, אבל בשביל מפונים, בשביל אלה שעברו את הקרב וזה. והיה לי שם גם חבר שנהרג. אני מעביר שם את השיחה, ורוב אלה שהגיעו זה אנשים מהציונות הדתית, כמוכם, ולפניי יושב בשורה הראשונה, במקומות היקרים, יושב שם מישהו עם... הוא הרבה יותר מבוגר מכולם, לא דתי, וכל מה שאני מדבר הוא עושה כן עם הראש. כל פעם שאני יורדות לי דמעות, גם לא. וברגע שאני מסיים, הוא ניגש אליי ואומר לי, תשמע, אני בעצמי אב שכול כבר 15 שנה, ואני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. רציתי מאוד שגם אשתי תבוא, אבל קשה להוציא אותה מהבית, היא לא הולכת לשום מקום, שום פעילות, שום הצגה, בטח או בריכה או בית קפה, מאז שהבן שלנו נהרג. ועזבנו כמעט מיד העבודות שלנו. ושנינו, ובעיקר אשתי, כל היום אוכלים קצת, ישנים קצת ומעשנים הרבה. והוא אומר לי, אולי יש לך איזה טיפ בשבילי? אמרתי לו, תקשיב, אני אב שקול טרי, אני אפילו לא, עוד לא קלטתי שאני שקול בכלל. אני לא שם, אין לי מה להגיד לך, באמת שלא. אולי אתה תגיד לי, אתה 15 שנה, איך מרגישים אחרי 5? איך 10, 15? אולי אתה תיתן לי טיפ, הוא אומר לי, לא, אני ממש רוצה איזשהו מסר, אני אגיד אותו גם לאשתי, תן לי איזה משהו, איזה טיפ. עכשיו, לא יכולתי, אז אמרתי לו, אתה יודע מה? אמרתי לו, יש לך עוד ילדים? אז אמר לי, כן, יש לי עוד בת אחת. אמרתי לו, זה הטיפ. אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, תקשיב, מחשבה שהיא ממש טריה אצלי בראש. אמרתי לו, אם חלילה וחס, לא הבן שלך היה נהרג, אלא היא. איך הייתם? אז הוא אמר לי, אותו דבר בדיוק. אשתי ואני, אותו דבר. אז אמרתי לו, תקשיב, יש לי בשבילך בשורה מדהימה. היא חיה. הבת שלך לא נהרגה, היא חיה. והיא פה, והיא בעולם, והיא צריכה אותך, ואת אשתך, ואתם צריכים אותה. וזה הטיפ. אז הוא אמר לי, תשמע, אני צריך לחשוב על זה. נפרדנו בחיבוק. חודשיים וחצי, אני חושב, אחרי שיונתן נהרג. קיבלנו טלפון מאביה אשתו, אני בדרך לחדר לידה. ואנחנו, שחיכינו לטלפון הזה, ישר, כמעט בלי לדבר אחד עם השני, רצנו לאוטו ונסענו להשתטח על קברי צדיקים, או יותר נכון לומר, על קברי צדיק בהר הרצל, על הקבר של הבן שלנו. ובכינו שם ואמרנו תהילים, אתם יכולים לתאר לעצמכם איזו התרגשות, איזה
איזה תחושות, ואמרנו תהילים, וביקשנו מהקדוש ברוך הוא, ושיונתן יהיה מליץ יושר, שתהיה לה לפחות לידה קלה, בכל המובנים. כשאני עומד שם, כשאנחנו עומדים שם, יש לידינו אזכרה, ובא יש חיילים, חייל אחד רואה אותנו שם יושבים, ניגש אליי ואומר לי, אפשר לחבק אותך? אמרתי לו, יאללה, בוא. למה לא? אז אנחנו מתחבקים, והוא ככה אומר לי, אני מבין שזו האזכרה שלו. אז אמרתי לו, לא. אשתו, ואני מצביע על הקבר, בחדר לידה. היא עומדת ללדת את בנם השני. אז הוא אומר לי, אוי, זה נורא. אז אני אומר לו, למה אתה אומר שזה נורא? זה ילד. הייתי כזה חצי בשוק, אמרתי לו, למה אתה אומר שזה נורא? אומרת לי, אבל ילד, והמשך, וילד זה תמיד שמחה. אז הוא אומר לי, כן, אתה צודק. אמרתי לו, תגיד מזל טוב. אז הוא אומר לי, מזל טוב. ועל פי סיפורי המויפטים שיונתן כל כך אהב, באותו רגע, למרות שזה היה קצת אחר כך, אבל מי סופר, לא ניתן לעובדות לבלבל את המופת, ומצלצל הטלפון, ומודיעים לנו שהלידה עברה בשלום ונולד בן. אשתי ואני נפרדים מהחייל, וטסים לנתניה, ללניאדו, שם היא ילדה. כשאנחנו מגיעים לעיר, אז אשתי אומרת לי, הופ, תעצור, חייבים לקנות פרחים. זה במסורת. אז אנחנו מחפשים ומוצאים משתלה. אשתי אומרת לי, עוד יותר טוב. ואנחנו נכנסים, ואשתי פחות או יותר קונה את המשתלה. היא ביקשה איזה דלי גדול, סיר, והיא אומרת לו, תשתול לי את הפרחים האלה, ואת אלה, ואת אלה, ואת אלה. נכנסנו לבית חולים, גן פורח. וכשבא למשתלה, ושותל, אז הוא אומר, ככה מרים את הראש, ואומר כזה בחיוך, מה האירוע? אני מחפש את הרגל של אשתי, לדרוך עליה. ולהגיד לה, עזבי את הבחור, עזבי אותו, מה? בן אדם קם, בא לעבודה, שגרת יומו, מה צריכה להפיל אותו עכשיו עם איזשהו סיפור? עזבי, אבל היא היינו שנינו כזה. אז היא אומרת לו בכזאת חגיגיות, הבן שלי נהרג בעזה לפני חודשיים, ואשתו ילדה עכשיו בן. אז הוא אומר, אוי, זה נורא. אז שאני כבר, אתם יודעים, יש ניסיון, אז אני אומר לו, למה אתה אומר שזה נורא? נולד ילד, וילד זה תמיד שמחה, והוא מסתכל עליי כאילו אני איזה חייזר. והוא אומר לי, תשמע, אני מאוד שמח על האופטימיות שלך, אבל זה נורא והיום. אנחנו הולכים לבקר ונושקים את הילד ומאושרים, ואז טלוויזיה מבקשת לראיין אותי, ואני הולך ומתראיין. ותוך כדי הרעיון אני פתאום רואה שיש כיתובית, כמו שנהוג לכתוב, מה הנושא. וכתוב שמה, נולד יתום. וכתוב שמה, חגי לובר, אבא של יונתן, שזה גם טעות נפוצה, לפני, אני חושב שנה אחרי שיונתן נהרג, אז מישהי כתבה לי, חגי בפייסבוק, היא כתבה לי, היא לא כתבה, היא כתבה לי, חילקנו, שתדעו שחילקנו היום סוכריות לזכרו של חגי, השם ייקום דמו. יש כאלה שטועים בזה. אני אף פעם לא מתקן, כי מה אכפת לי שהשם ייקום דמי? לא צריך למות בשביל זה, שיקום. למה לא? ואני מפסיק את הרעיון באמצע עם הנולד יתום הזה. אני אומר להם, לא, תשנו. אז הם אומרים לי, אוקיי, מה לכתוב? אמרתי, תכתבו מזל טוב, נולד בן ליונתן, אתם רוצים הייד, אתם רוצים זל, מה שבא לכם. ותוך כדי זה שאני מדבר, מישהו שם כבר טק, מקליט, וכתוב מזל טוב, ואז הם אומרים לי, תסביר. אמרתי להם, תשמעו, זה לא פוליטיקלי קורקט. זה לא ביטוי יותר יפה. כאן מדובר על סכנה לשני ילדים תמימים, שלא עשו רע בחיים שלהם. כי אם אנחנו נגדל אותם, את המתוקים האלה, את שניהם, אם נגדל אותם, וכל היום נראה בהם את מה שאין בהם, מה שאין להם,
וכל פעם שנפגוש אותם נחפש אם האוזן מזכירה את האוזן של יונתן, או אם צבע העיניים הוא דומה, ועם צבע השיער, ועם הביטויים שלהם, וכל הזמן נחפש ונגיד, הנה, יונתן, כל הזמן נחפש שהם יהיו אנדרטה, מצבה. ואם בימי הולדת שלהם נתלה איזה סרט שחור, ובבר מצווה שלהם, אני יודע, נשאיר כיסא ריק, ובחתונה שלהם נעשה, איך אמרו בשמחת תורה, הקפה שקטה. איזה ילדים שרוטים הם יגדלו. למה מגיע להם עננה של עצב? למה מגיע כל הזמן שאנחנו נראה בהם את מה שאין? אנחנו נגדל אותם, כלומר, אמא שלהם כמובן, בשמחה, בטבעיות, בחיים. עכשיו פרסמתי בפייסבוק משהו שהתלבטתי, אבל חשבתי שזה נותן כוח. יש שם סרטון שהבן הבכור של יונתן, אשתי מחזיקה אותו על הידיים, והוא ישר לוקח את השרשרת שלה עם הפנים של יונתן, והיא אומרת לו, מי בשרשרת? אבא? מי אבא? של מי הוא אבא? ואז הוא אומר, אבא בשמיים, גבוה גבוה, לא רואים אותו. הוא אומר את זה בכל צהלה של ילד קטן. ואשתי המתוקה מגיבה בחיוך, באושר, אתם יודעים, כמו שהילד הקטן שלכם אמר, איפה אבא? והוא מצביע ואתם כולכם זורחים, אותו דבר. אי אפשר לחיות חיים של אין. זה לא מוביל לשום מקום, זה מפיל. צמד המילים שהכי שמענו בשבעה, שוב ושוב ושוב, בניסוחים שונים, לצד כמובן משפטים שיש בהם, שאפשר אחרת. אתם יודעים, נחמה זו אומנות, ולא כולם נולדו אומנים. כן. לא אשכח מישהו שאמר לי, ראה אותי כזה עם דמעות, וזה אמר לי, תקשיב, מניסיון, עכשיו זה כלום. הנפילה האמיתית, הבור, אחרי השבעה, עכשיו אתה עוד מוקף אנשים. זוכר שהסתכלתי עליו בהלם וחשבתי לעצמי, לא אמרתי לו כלום, חשבתי לעצמי, זאת הבשורה שבאת לבשר לי. זה העניין. אנשים גם אומרים, אלוקים לוקח את הטובים ביותר. שזה קצת בעייתי להגיד את זה לאבא שהוא עדיין בחיים, נכון? שמשום מה, מסיבותיו שלו, אלוקים לא לקח אותו. כי הוא לא חשב שמגיע לו, כנראה. הוא לא מספיק טוב. זה גם לא נכון. וגם תחשבו, אם יושב שם הנוער, מתחיל לחשב מסלול מחדש. כן, לא צריך לראות. שהוא שומע אנשים מתפייטים, דודי ירד לגנו, ללקוט שושנים, אז באיזשהו מקום הם מעדיפים להיות הקוצים, נכון? לא שושנים. או שמישהי אמרה לי, זה היה אחרי השבעה. זה נחרט לך בראש, היא אמרה לי, אל תצטער. שזאת גם פתיחה ראויה לדיון. אל תצטער. משיח עוד מעט בא, והוא עוד רגע נכנס מהדלת. ובבת אחת היא הפכה את כל הדמעות שלי, את כל הכאב, את כל הגעגועים, לכפירה. כי הרי אם באמת הייתי מאמין בתחיית המתים, הייתי מאמין שיונתן מעבר לדלת, מה לי יש לבכות? מה יש לבכות? אבל אתה בוכה, איך לומר? תעבוד על האמונה שלך, ואז תהיה מאושר. גם אלה שאומרים טוב לו למעלה. אוקיי, טוב. ושוב, אני אומר לכם דברים על עצמי, יש כאלה שכל המשפטים שאמרתי עכשיו מנחמים אותם וטוב להם איתם, אני לא מתווכח, אין דרך אחת לנחמה. לי כל המשפטים האלה
גרמו לרצות להיצמד למה שאמרה הגמרא, שכר בית אבלות זה שתיקה. אבל צמד המילים, ללא ספק, בלי שום תחרות, ששמענו שוב ושוב ואנחנו עדיין שומעים, זה אין נחמה. שאני רוצה לומר לכם, שאחרי כמה זמן זה אפילו שישע אותי. כי, אתם יודעים, אנשים באו לנחם. תעשו את העבודה שלכם. תחשבו על אנשים שטרחו, באו מהצפון הרחוק, באו לנו המון אנשים שלא הכרנו. תראו לכם אנשים, באמת, במסירות נפש, נכנסים לאוטו, עוברים את כל הפקקים, ונוסעים דרך הערבים האיומים, שזה ערבים, אתם יודעים, ערבים שלנו, יש את המושג, אז זה ערבים שלהם, נורא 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 מסוכנים, והם לא מוצאים חנייה לידינו, כי יש המון אנשים, ונכנסים לאוהל, ונדהמים מכמות האנשים, איפה הם בכלל חושבים אם אפשר להגיע לאבלים, אבל הם בכל זאת דבקים במשימה, כי הם באו לנחם, הם באים, ואומרים לנו, אין נחמה. אני באתי לכאן לומר לכם, שיש נחמה. אני חושב שזה אחד הדברים החשובים, שחייבים להגיד אותם. גם למורים, או בעיקר למורים, יש נחמה. יש נחמה. צריך להגיד שנחמה היא לא שתגיע למצב של היה שווה. זה לא נחמה. שתגיד, טוב שיונתן נהרג. זה לא נחמה. ואין שום סיכוי שזה יקרה. ונחמה היא לא השכחה, היא לא שכחה, היא לא טשטוש, היא לא בריחה. אני לא נגד בריחה לפעמים, אבל זה לא נחמה. נחמה גם לא סותרת כאב. שכול הוא סיוט, שתדעו, הוא סיוט. ואני אומר את זה שוב ושוב, כי לפני כמה זמן ניגשה אליי מישהי, אמרה לי, חגי, שמעתי רעיון שלך, תודה רבה על מה שאמרת. אני אחות שכולה הרבה שנים, וזה כל כך חיזק אותי מה שאמרת, והייתי בטוח שהיא מתכוונת לכל מיני משפטים של ממשיכים קדימה, ויש, בעניינים. אמרה לי, אז שאלתי אותה, מה אמרתי? כי רציתי, מה חיזק אותך? אני אחזור על זה שוב. היא אמרה לי, אתה אמרת ששכול הוא סיוט. זה נתן לי מקום. כמי שהייתה אחות שכולה, וכל מטרתה הייתה להחזיק את ההורים, בטח שהם מזדקנים, ואסור לי, ותהיו חזקים. אם תרצו פעם, תיכנסו לדף פייסבוק שלי, כתבתי איזה קטע על תהיו חזקים, לא נעסוק בו עכשיו, בגלל הזמן. אבל הוא ברוח פרנקל כמובן. זה ממש לא זה. נחמה היא משמעות שנותנת כוח, תוכן שנותן כוח להמשך, והיא לא סותרת כאב ובכי וגעגועים. היא לא. ויש 3 דברים של נחמה, שאני אגיד לכם אותם רק בראשי פרקים, כי הזמן נגדנו. כמה מילים על המחלוקת הציבורית. כן, אני מגיע, פשוט, אתה יודע, הייתי מורה, אני מובנה, אין לי ברירה. כאילו, למדנו בשקפים. כן? יש 3 דברים שמנחמים אותנו, נחמה עמוקה, ונותנים לנו המון כוח להמשך, ולא סותרים את הכאב שלנו. 3 הדברים הם, איך הוא חי, על מה הוא נהרג, ומה הוא השאיר אחריו. איך הוא חי? כי המחבל שירה והרג את הבן שלי, הצליח לקחת אותו מאיתנו, בהנחה שחיים עד 120, 95 שנה הוא לקח לנו. ולקח אבא לילדים שלו, ולקח בן לנו, ואח וחבר. יש דבר אחד שהוא לא יצליח בעולם, ושום כוח בעולם
לא הצליח לקחת מאיתנו, זה את ה-25 שנה שהוא חי. ואף אחד בעולם הזה לא יכול לקחת לנו. ואני הולך לנחם אנשים, ואני כמובן לא אומר להם על מה לדבר ובאיזה כיוון של השיחה שהם לוקחים, אני קדוש, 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 אבל אם יש לי הזדמנות להשחיל משהו מילה, אני אף פעם לא שואל איך הוא נהרג. למרות שיש הורים, וזה בסדר גמור, אני לא מתווכח עם אף אחד, ויש מבקרים ששואלים איך הוא נהרג. הוא סבל? מתי קיבלתם את ההודעה? ואני בדרך כלל, אלא אם כן אני מרגיש שזה הכיוון, אז אני הולך איתו. אני שואל איך הוא חי, מה הוא אהב, ספרו לי איזה משהו עליו. והאווירה בחדר משתנה בשנייה, כי זה לעולם לעולם יישאר, לעולם. יכולתי פה, כמו שכל משפחה, להריץ שיקופיות על יונתן, ואיך הוא חי, ומה הוא עשה, והשטויות שלו, וזה שהוא התחתן, וזה שיש לו, שהוא זכה לחבק ילד אחד, וזה שהוא זכה גם לקרוא לו בשם. וזה מנחם מאין כמוהו, כי הוא היה חי 25 שנה. הבת שלי לפני כמה זמן שאלה אותי בחדות, אם היית יודע שהוא ימות בסוף עם כל הסבל, היית רוצה שהוא ייוולד? ורק בגלל הניסוח החד, לא עניתי לה מיד את התשובה המובנת מאליה. 25 שנה. גם בכיתי על ההורים שלי שהם נפטרו, אבל היה לי אותם. שום דבר לא מוחק את זה. הדבר השני הוא על מה הוא נהרג. כמה שבועות לפני שיונתן נהרג, שאלה אותי קרובת משפחה, איך אתה ישן בלילה כש4 ילדים שלך בעזה? ואני עניתי לה כמעט מיידית את התשובה שאתם עניתם. אמרתי לה שאני כמעט לא ישן, אבל לא הייתי מסוגל לישון אפילו דקה אם הילדים שלי לא היו בעזה. כי איך יכול להיות בן אדם ששמע את הזוועות של 7 באוקטובר ולא רץ והיה יכול להגן ובגיל המתאים ובהכשרה מתאימה, והוא לא רץ לשם לעמוד חוצץ מול מחבל ארור שרוצה לעשות, אתם יודעים מה, לילדים קטנים ולנשים ולתינוקות. אני גאה בבן שלי שעשה את הדבר הנכון. מישהו מהציונות הדתית שבאתי לנחם אמר לי משפט מזעזע. הוא אמר לי, אתה יודע, אחרי שהצגתי את עצמי, לא הכרנו קודם, הוא אומר לי, אתה יודע, אנחנו אשמים שהבן שלנו נהרג. כבר אז עבר בי איזה רטט, אבל לא אמרתי כלום. הוא אומר לי, אנחנו חינכנו אותם למסירות ולהקרבה ולנתינה ולהילחם ולעם ישראל. אנחנו אשמים. זה החינוך שלנו הוביל. כשחזרתי ממנו, ואני כמובן נענעתי לו בראשי ולא אמרתי שום מילה של ביקורת, אבל כשחזרתי הביתה שאלתי את עצמי, איך יכול להיות שאין בי אפילו קמצוץ של תחושת אשמה על זה שהבן שלי נהרג, ואני דחפתי אותו להיות בזה וגם להיכנס לעזה, כי היה איזה שלב שחשבו אולי שהוא יישאר לשמור בחוץ, ואמרתי לו, הוא רצה להיכנס, ואני אמרתי לו, תדבר עם הממ"מ שלך ותגיד לו, ובסוף הוא התקשר אליי מאושר שהוא נכנס. אני לא מרגיש שום אשמה. והבהרתי לעצמי שהאדם הוא לא סך כל מקרב, המקרים שקראו לו, הוא סך כל בחירותיו. כשאתה רואה מישהו עם רגל שבורה, שאתה אומר, זה עם הרגל השבורה, אתה רק מסמן את האדם, אתה לא מגדיר אותו. כי הגדרה שלנו היא אך ורק מה שבחרנו בצמתים מרכזיים של החיים שלנו. והילד שלי, כמו שלכם, כמו אתם, בחר נכון
וזה לא סותר את הכאב על מותו. העובדה שאני גאה על בחירתו. הדבר האחרון, ובו אני אסיים, נחמה השלישית גדולה מהשתיים הקודמות, שמתייחסות לעבר, והיא היחידה השלישית שמתייחסת לעתיד. ובניגוד אליהם, היא נחמה מותנית. והנחמה השלישית היא אתם, היושבים פה, ואנשים שהולכים בחוץ, שחיים ושמחים, ואוכלים ושותים ונהנים ומתחתנים ומגדלים ילדים, וטוב להם. כי אם זה כך, אז אתה אומר, זה משמעותי שיונתן נהרג. לא שזה טוב ולא שזה שווה. זה מילים שאני לעולם לא אשתמש בהם. אבל יש משמעות למוות שלו. שנועה ארגמני רקדה במסיבת בריכה עם אבא שלה. אנשים כתבו, מה, איך היא עושה את זה? הרי ארנון זמורה נהרג בשבילה. אני כתבתי, לשמחתי זה גם הגיע אליהם. הפוך, כל כך הפוך. כי הוא לא הציל אותה ממוות, כדי שהיא תבחר בבחירה מודעת למות. הוא הציל אותה כדי שהיא תחיה ותשמח ותרקוד ובריכה ומה שאתם רוצים. שאנחנו משפחות שכולות רואים אנשים חיים ושמחים, טוב לנו. זאת נחמה. כי בזכותה, אנחנו לא צריכים להגיד להם, אבל אנחנו יודעים מי החליף את חייו בחייהם. ואנחנו יודעים שהוא עשה את זה בשביל זה, ולא בשביל עם שהולך עם פנים באדמה, ובוודאי לא בשביל עם שרב עד מוות, עד שיסוי, זה עם זה, ולא בעם שפוסל אנשים רק בגלל מעשים שהם עשו. ולא עם שמייחס לאויביו הפוליטיים כוונות זדוניות של השתלטות, ולא משנה מאיזה צד, כן? כי ברור לגמרי שמי שבעד עסקת החטופים, לא המטרה של החטופים, הם לא מעניינים אותם. כך שמעתי אנשים אומרים, מה שמעניין אותם זה להפיל את הממשלה, ואותו דבר בדיוק. אלה שמתנגדים לעסקה, וזאת רק דוגמה לשיח מדכא. ואלה שמתנגדים לעסקה, זה לא בגלל שהם רוצים להציל חיים של המונים בשיקול דעת, זה בגלל שלא אכפת להם, ואין להם רחמים, והם לא יהודים, והם לא מוסריים. והם מטורפים משיחיים, ומטרתם להחזיק את הממשלה על חשבון החטופים. זה שיח הרעל, זה הדבר שעליו נמות ונחרב שוב, לא על עצם המחלוקת. עצם המחלוקת היא הכי לגיטימית והכי טובה, ואין לנו גמרות אם אין לנו מחלוקות. ורק זה, בשלל, אתה רוצה אני ארחיב, אבל מה שאתה אומר. באו אליי לשבעה 3 אנשים שלא הכרתי, לא דתיים, באו אליי הרבה לא דתיים, אבל הם התיישבו, מיד היה רחש בקהל, והתברר שזה 3 אלה שהקימו את אחים לנשק, הרצל, רון ואיתן, ואייל, סליחה. ודיברנו. אני קודם כל פתחתי אנשים, אתם יודעים, בית אל, אז אנשים אמרו, אתם! אמרתי, סליחה, זה השבעה שלי. שקט. אמרתי להם, תשמעו, מאוד שחלקתי על דרככם, לא היה לי שום ספק, ולו קל שבקלים, שאתם, לשיטתכם, רוצים את הטובה של עם ישראל, ולא האמנתי לשטויות האלה שאתם רוצים להשתלט ומקורות כוח, וזה, חשבתם שזה דבר טוב לעם ישראל, לכן עשיתם את מה שעשיתם, שאני חלוק עליו כמובן, ואז הם אמרו לי, וואו, תודה רבה, פרסמו את זה וזה, והיו, לא משנה שאחר כך הייתי אצלם בביקור, אפשר לומר גומלין,
ואז הם התחילו להגיד, וביבי, כל מה שמעניין אותו זה השלטון שלו. אמרתי, שקט, תחזרו אחריי. בנימין נתניהו עושה את מה שהוא חושב לטובת עם ישראל, מתוך טובת עם ישראל. וזאת המטרה שלו, ואתם חלוקים על דרכו, שיטתו, ובגלל שאני אב שקול, כמובן הם לא יכלו להתנגד, וקירות משרדי האחים לנשק שמעו בפעם הראשונה, בואו נקווה שהיא לא האחרונה, את המילים האלה. ואמרתי להם באותה פגישה, אחרי שהם סיפרו לי שהם נפגשו עם רבנים, והגיעו להמון הסכמות, 85% אנחנו מסכימים. אמרתי להם, בזבזתם את הזמן שלכם. כי ברור שכולנו מסכימים שצריכה להיות פה כלכלה טובה וכבישים טובים ובלי פקקים, וכל הדברים הטובים שיש. אנחנו ויהדות, ברור. אנחנו צריכים לדבר על 15% שאנחנו לא מסכימים, איך חיים אותו. שכחנו לחלוק. גלות של 2000 שנה גרמה לנו לשכוח איך חולקים, כי היינו בקהילות הומוגניות של אנשים שפחות או יותר נראים אותו דבר, חושבים אותו דבר, אוכלים אותו דבר, מתלבשים אותו דבר, ובסדר, מחלוקות, אתם יודעים, לא משהו של מוות וחיים כמעט. ואנחנו חייבים ללמוד לחלוק מחדש. כל פעם שאני כותב איזה משהו על זה שחרדים צריכים להתגייס, או אנחנו צריכים לא לעשות תגי מחיר ודומותיהם, או זה צריך, כל הזמן אנשים כותבים לי, אתה תמיד דיברת על אחדות, איך אתה כותב נגד, איך אתה שונא, איך אתה מתקיף, ישר זה הולך למחוזות של שנאה. אם אתה אומר חרדים צריכים להתגייס, זה בגלל שאתה שונא חרדים. אם אתה אומר איך זה אפשר לקרוא לסירוב פקודה או הפסקת התנדבות, אז אתה שונא את החילונים. ואני כותב שוב ושוב ושוב עד שנמאס לי כבר, אני כמעט עושה את זה גזור הדבק. אני כותב שמחלוקת היא לא שנאה, והבעת דעה זה לא מתקפה. הם כותבים, לפעמים לוקחים וכותבים, אב שקול תוקף את החרדים, או לא משנה, זה תוקף. אני כותב להם, למה אתם כותבים ככה? זה לא תקיפה, יש בינינו מחלוקת. מחלוקת זה טוב, זה בסדר, אני מוכן לשנות את דעתי, תשכנעו אותי, תהיו ענייניים, אני אהיה ענייני, אני לא כותב כל אחים לנשק נבלות שמאלנים שהיה ראוי לגרש אותם, אני לא כותב את זה על חרדים, אני לא כותב את זה עלינו, אני לא כותב את זה על אף אחד, אני מתייחס למעשים או לאמירות, כך חולקים, ואני לא מאיים שבמקרה של פינוי, כמו שהיה בגוש קטיף, אני לא מאיים שאני לא אתגייס לצבא ואני אוציא את הכסף ואני זה, אני לא מאיים, כי את ההיסטוריה היהודית אנחנו, רוב רובו המוחלט של עם ישראל, רוצה להמשיך יחד, ומוכן לשלם מחירים של אי מימוש כל האידיאולוגיה שלו, מוכן לשלם את המחיר הזה. ואלו הדברים שמנחמים אותנו מאוד. ויש כל כך הרבה סיבות להתנחם. ויונתנים, כל מי שנרצח בגלל שהוא יהודי, השאיר לנו עולם מאוחד יותר, טוב יותר. ואנשים ממשיכים לנסוע בכבישים שבהם אחינו נרצחו. ואנשים ממשיכים לחיות ולעשות דברים טובים. ואנחנו משפחות שכולות, מתנחמים בחייהם, מתנחמים בגבורתם, וכל כך מתנחמים במה שהשאירו אחריהם אתם. אז תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום טוב. תודה.